עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון בקיצור אחת תגיד, מה קורה עם שמיעת הקולות? כל החבר'ה ששמעו קולות בליכוד, הם עדיין שומעים קולות? או שנגמר השלב הזה שמפסיקים לשמוע קולות? לא הבנתי, מי שמע קולות? ליברמן שמע קולות, יוליה שמע קולות, גדעון שמע קולות, כל החבר'ה האלה שמעו קולות, לפיד שמע קולות, הם שמעו קולות. אתה מבין? אז מה שאני רוצה לדעת, האם זה טופל, האם הם הפסיקו לשמוע קולות, או שעדיין הם שומעים קולות, וצריך להתקשר פה לאיזה רופא שמבין בתחום הזה של שמיעת קולות. בוקר טוב, בן כספית. אני מציע שתתחיל להתעורר, כי השבוע התחיל אם לא שמת לב. קודם כל, כן, תשמע, אני שמתי לב שהוא התחיל. הקולות, אגב, גם אני שמעתי קולות, ולא רק אני, אבל פשוט תנאי הפתיחה של הקולות, כדי שיהפכו למקלה, לא התקיימו. צריך להגיד את האמת, אנחנו לא מתכחשים אליה. אם לא היה מצליח עכשיו להרכיב ממשלה, אז היית גם אתה שומע קולות, לא יודע מה היה מבשיל מזה, אבל קולות היית שומע, אבל הוא מצליח, למרות שזה לא יקרה כל כך מהר כמו שכולה תכף ומיד, השבוע ישביע, הוא לא ישביע השבוע, אבל הוא יקים ממשלה, ולכן הקולות נדמו. שתיים. בערוץ 12, באולפן שישי, שהבנתי שהשתתפת בו, עשו שם, קבלו שינוי, מזכורת אברך 1,314 שקלים, מזכורת חייל 1,235 שקלים. רק מה הם שכחו? שמזכורת של לוחם היא 2,500 שקלים. ומזכורת של לוחם חוד בשנה השלישית היא 3,000 שקלים ו-50. ומזכורת של חייל נשוי עם ילד או משהו כזה מקבל עוד 5,200 שקלים. כלומר, זה יכול להגיע ל-8,000 שקלים יותר מ-8,000 שקלים, 8,200 שקלים, כן, של לוחם בצהל, אם הוא כמו אברך וכדומה. זה דבר אחד שצריך לדעת. כל זה היה דבר אחד? כן, כל זה היה דבר אחד. אוקיי. הדבר השני, כשאני צייצתי את זה, אז מה שכן, הם לקחו מזכורת של חייל עורף, כי מזכורת של תומך לחימה זה 1,800 שקלים, והמזכורת של חייל בעורף היא 1,235, ואת זה ערוץ 12 לקח להשוואה, כאילו שזה מזכורת של חייל. ואז, מה קרה? צייצה לי השרה מרב כהן, כן? הגיבה לי וכתבה, אינון, ההשוואה הנכונה היא לא בין אברכים לחיילים, אלא בין אברכים לסטודנטים, שלא מקבלים דמי מחיה בכלל. 0 שקלים בחודש, למרות שרובם שירתו בצבא לפני, ואחרי שהם מסיימים ללמוד, הולכים לעבוד ולהתפרנס בכבוד. קצבאות האברכים מנציחות עוני וחוסר השתלבות בתעסוקה, ואת המחיר הכלכלי כולנו משלמים. אז גברתי, השרה בשבוע האחרון שלה, מרב כהן היקרה. אם קצבאות האברכים מנציחות עוני וחוסר השתלבות בתעסוקה, ואת המחיר הכלכלי כולנו משלמים, למה שילמתם קצבאות אברכים? למה? אם זה כל כך גרוע. והדבר השני, אם אנחנו רוצים להשוות לסטודנטים, אז בואי נשווה. התקציב לאוניברסיטאות הוא, נגיד, 10 מיליארד, 10,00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 0,
לחלק ל-140,000 סטודנטים, כן? כל סטודנט עולה למדינה 71,000 שקלים. 71,000 שקלים עולה כל שנה סטודנט למדינה. זה קצת יותר כמה זה יצא שם? 1,400 שקל לאברך. 71,000 שקלים לכל סטודנט. תודה. קודם כל, לדעתי, אנחנו פה, גודל הצרה הוא לגמרי בקטע הזה, שאתה משווה אוניברסיטאות לאברכים. זה פה, לכאן, זה בעצם בקליפת אגוז שתכף יתבע, וכולנו עליו, האירוע כולו. לוקחים אוניברסיטאות, שזה חוט השדרה של הכלכלה הישראלית, זה המדע, זה הטכנולוגיה, זה ההייטק, זה הרפואה, זה הכל. אני לא יכול, לא מספיקה תוכנית שאני אמנה מה זה, שבמקרה יש לי שם עכשיו נציג בחקר המוח, ומשווים את זה לאנשים שלומדים תנך וגמרה, ואגב, וגם משוכנעים שאם נבטל מחר בבוקר את האוניברסיטאות לא יקרה כלום, אבל אם נבטל מחר בבוקר את הכוללים או את האברכים, ואני חלילה לא בעד ביטול של משהו, זהו זה, אין לנו קיום, הקדוש ברוך הוא ישפוך עלינו את חמתו ואת חמותו. אז בואו אנחנו קצת נמצאים בהדגמה של האירוע שאתם נמצאים בתוכו. שלוש. טוב, אז בקיצור, דרי טרף את הקלפים,
ועכשיו צריך לראות מה בצהל, אם ביבי ייתן לדרי כפי שהוא מבקש את האוצר, אז צריך למצוא פתרון לבצלל. אז יש את המשפטים שיריב צריך להחליט אם הוא רוצה, לא רוצה, זה אופציה אחת. או הפנים, אפשר פנים מורחב גם, משהו כזה, ואז הוא יכול לקבל גם את הדתות, כי אם דרי מקבל את האוצר, אז הוא יכול לוותר על הדתות, אתה מבין? בקיצור, חבר'ה, יש פה, נפתח המשחק מחדש, יפה מאוד. טוב, תשמע, קודם כל, גם עמית ציין את זה, וגם כל הפרשנים עכשיו אומרים את זה, שזה ממש לא סוף פסוק. הוא גם לא טרף קלפים, כי השם שלו על האוצר הוזכר מהשנייה הראשונה. לא, לא, התחושה הייתה שהדברים הם... תחושה, אולי תחושה אצלך. לא, לא אצלי, לא אצלי. אני אומר לך שוב, שאני ביום שישי אמרתי שהוא מתלבט בין האוצר לביטחון. ועכשיו בהודעה זה אושר בין האוצר לביטחון לפנים, אבל, עזוב רגע אותי, מה שרבים אומרים וכותבים עכשיו, זה שזה יכול להיות שזה משחק. קודם כל, רסקין אמר בבוקר, סליחה, סרי, ברק סרי שלנו אמר בבוקר בתוכנית שלפנינו וגם אצל רסקין, שדרי הולך לקחת את האוצר, זאת אומרת שהוא כנראה כן מחובר. ושנית, זה יכול מאוד להיות שדרי מתואם עם נתניהו. בסוף, שני האנשים הכי מתואמים בקואליציית ביבי, זה ביבי ודרי. ויכול להיות שדרי עוזר לנתניהו עכשיו להוריד את סמוטריץ' מהתיקים הגבוהים של האוצר והביטחון, כשבסוף זה ייגמר, כשדרי יקבל את הפנים המורחב, וסמוטריץ' את התחבורה אותו משפטים, ובא לציון נואל. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אה, אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.